שלום, שלום סבתא. תגידי שלום. שלום. הנה, הנה הנין והנה סבתא רבה. היום אנחנו נדליק נר רביעי של חנוכה. אז אנחנו נשים את הנרות, נכין, הנה חנוכיה של חייבד, של חב"ד. מי היום כבר אין לו... חנוכיה של חב"ד. כן, זה... מה, הם אמרו? שלא יבוא? כן. מה, בגלל שהוא ברח? הוא השם? כן, בגלל שהוא ברח. סבתא, לא יכולה להתקיף אותם? לא, בגלל שהם אוהבים סדר, אז הוא ילד שרק בא מבית, אז בגלל זה אין לו קצת סדר. שלום לכולם, נר רביעי בבית משפחת פרויד אבנחן. כאן נמצאת סבתא יהודית, שלום, שהיום מלאו לה 22 שנים, בת 22, בת 102, אבל היא כמו צעירה בת 100, בת 22, ואנחנו נעשה את ההדלקה לעילוי נשמתו של סבי, סבי, מורי ורבי, הרב אלי פרויד. שהקדיש כל חייו למוזיקה. היה מוזיקאי גדול. כאן בדירה הזאת היה כותב... מה זה? לא, תן לי. הוא היה כותב... אחד. ניגונים ומלחין ומעבד ומנצח על תזמורות רבות בכל העולם. ואנחנו רוצים להנציח את שמו. סבתא? כן. את רוצה להגיד כמה מילים? חנוכה שמח! אני שמחה לחגוג חנוכה במסגרת הנכד שלי, אשתו והבן שלו, וגם כמובן בנוכחות של אריה ואתי. יופי! טוב, יום אנחנו... הדלקה מספר 4, נכון? 4, נר רביעי. סבתא, נכון, את נולדת לפני חנוכה. נולדת או בזמן של חנוכה. נכון. יפה. את זוכרת את הדלקת נרות בברנו? כן. כן, אנחנו היינו מדליקים. הייתי אומנם קטנה, אבל אני זוכרת. ברוך השם. יופי. טוב, ברוך, נתחיל, מתחילים, ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו, וציוונו להדליק נר חנוכה. אמן. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. אמן. נזי. הנה, החלפית נרות. פה. פה ביחד עם אבא. פה ביחד עם אבא, הנרות, תגיד. הנרות הללו שאנו מדליקים, הנרות הללו שאנו מדליקים, על הניסים ועל המלחמות ועל התשועות ועל נפלאות שעשית לאבותינו, שעשית לאבותינו בימים ההם, היי, בימים ההם, היי, בימים ההם, בזמן הזה. מעוז צור ישועתי, לך נהל לשבח, תיקון בתפילתי, ושמתו לנזמח, להתחים עדבח, מצרם דבח, אז אמור בשיר מזמור,
חנוכת המזבח, אז הכל בשיר מזמור. שנזי. חנוכת המזבח. שנזי. יבנים נקבצו עליי, חזוני בחשבונאים, ופרצו חומות מגדליי. ותמרו כל השפדים, ומי נותר כאן כאן, נמסנס החפונאים, ומי בינה בינה ימי, מונה לבושי. La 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 heroes alolu onumalikim ahal ajois bam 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 anerot alolu bam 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 onumalikim Allah chose me, Allah needs me, ah, the flows. She sees all love I say no. She sees all love I say no. Vayomim oem bizman hazeh. על ידי כהניך הקדושים, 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 ברבבם, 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 כדי להודות ולהלל, להודות ולהלל, בשמך הקדוש, להודות ולהלל, להודות ולהלל, בשמך הקדוש, על ניסיך ועל נפלאותיך ועל ישועותיך, היי, יחי אדוננו, מורנו ורבינו, מלך המשיח, לעולם ועד. תודה רבה. פרסום הדניסה, להאיר את האור של הגאולה על ידי שמונת ימי חנוכה. משיח זה אותיות, זה ראשי תיבות, מדליקים שמונת ימי חנוכה. יפה.